חמישה קופים, כתבה ריקי זקן. חמישה קופים שיחקו בין העצים, התחבאו, התגלגלו בין הענפים. קוף אחד הלך לאכול בוטנים, נותרו בין העצים ארבעה קופים. התחבאו, התגלגלו בין הענפים. קוף אחד הלך לאכול בוטנים, נותרו בין העצים שלושה קופים. התחבאו, התגלגלו בין הענפים. קוף אחד הלך לאכול בוטנים, שני קופים נותרו בין העצים. התחבאו, התגלגלו בין הענפים. קוף אחד הלך לאכול בוטנים, נותר לו קוף אחד בין העצים. התחבא, התגלגל בין הענפים, והלך לאכול בוטנים.